לתשומת לבכם. הקטע הבא לקוח מקורס מבוא למיקרו של אוניברסיטת חיפה. תוכן ההסברים והתרגילים המוצגים משתנים בהתאם למוסד הלימודים. צפייה מהנה. מקודם ראינו מהי הכמות האופטימלית שהפירמה צריכה לייצר על מנת להגיע למקסימום רווח. השאלה היא האם כאשר הפירמה מייצרת את הכמות האופטימלית, הרווח שלה בהכרח חיובי. יכולים להיות מקרים בהם הפירמה תייצר את הכמות האופטימלית אשר ממקסמת את הרווח שלה, אך עדיין הרווח של הפירמה יהיה שלילי ואז הפירמה תפסיק לייצר. לפני שאנחנו נדבר על המקרים הללו, דבר ראשון בואו נבין באופן כללי מתי הרווח של הפירמה חיובי. אנחנו יודעים שהרווח של הפירמה, אותו אנחנו מסמנים באות פאי, שווה לפדיון שלה, שזה מחיר המוצר, כפול הכמות המיוצרת, פחות העלות הכוללת שלה, TC. בנוסף לכך אנחנו יודעים ש-ATC, שזה עלות כוללת ממוצעת, שווה ל-TC, חלקי Q. נבודד מפה את TC ונקבל ש-TC שווה ל-ATC כפול Q. יפה. עכשיו ניקח את TC ונציב אותו פה, ואז נקבל שפאי שווה ל-P כפול Q פחות ATC כפול Q. מצוין. עכשיו אני יכול להוציא את Q כגורם משותף, ואז נקבל שפאי שווה ל-Q כפול מה? אם אני מוציא מפה את Q כגורם משותף, נשאר לי P, ואם אני מוציא מפה את Q כגורם משותף, נשאר לי ATC. ולכן פאי שווה ל-Q כפול P פחות ATC. עכשיו שימו לב לביטוי שבתוך הסוגריים, ל-P פחות ATC. בואו נגיד שמכל סיבה שהיא, P גדול מ-ATC. אם P גדול מ-ATC, הביטוי שבתוך הסוגריים חיובי, כי יש לנו משהו גדול פחות משהו קטן יותר. משהו גדול פחות משהו קטן יותר בהכרח נותן מספר חיובי, ולכן במקרה כזה הביטוי שבתוך הסוגריים חיובי. עכשיו, כאשר הפירמה מייצרת, היא מייצרת כמות חיובית, ולכן Q חיובי. חיובי כפול חיובי נותן בהכרח מספר שגדול מ-0, ולכן כאשר P גדול מ-ATC, בהכרח מתקיים שפאי גדול מ-0. עכשיו זה הגיוני. למה זה הגיוני? P זה המחיר שהפירמה מקבלת על כל יחידה. ATC זה העלות הכוללת הממוצעת, כלומר כמה עולה בממוצע לייצר כל יחידה. אם P גדול יותר מ-ATC, זה אומר שהפירמה מקבלת על כל יחידה יותר כסף מאשר עלות הייצור הממוצעת של כל יחידה. אם הפירמה מקבלת על כל יחידה יותר כסף מאשר כמה שעולה לה בממוצע לייצר כל יחידה, זה אומר שבממוצע הפירמה מרוויחה על כל יחידה, ולכן בהכרח מתקיים שהרווח של הפירמה חיובי. בואו ניתן דוגמה. בואו נגיד ש-P שווה ל-10 וש-ATC שווה ל-3. כלומר הפירמה מקבלת על כל יחידה שהיא מוכרת 10 שקלים, ואילו עלות הייצור הממוצעת של כל יחידה היא 3 שקלים. אם הפירמה מייצרת כל יחידה בעלות ממוצעת של 3 שקלים, והיא מוכרת כל יחידה במחיר של 10 שקלים, זה אומר שבממוצע הפירמה מרוויחה על כל יחידה 7 שקלים, שזה ההפרש בין 10 ל-3. במקרה כזה למה יהיה שווה הרווח?
הרווח יהיה שווה ל-P פחות ATC, שזה 10 פחות 3, שזה 7. 7 זה בעצם הרווח הממוצע ליחידה, ולכן סך הרווח יהיה 7 כפול הכמות המיוצרת. ולכן, כאשר P גדול מ-ATC, הרווח הנקי של הפירמה בהכרח חיובי. מצוין. עכשיו, מה קורה כאשר P קטן מ-ATC? כאשר P קטן מ-ATC, הביטוי שבתוך הסוגריים שלילי, כי יש לנו משהו קטן פחות משהו גדול יותר. משהו קטן פחות משהו גדול יותר בהכרח נותן מספר שלילי. ולכן הביטוי שבתוך הסוגריים שלילי. כאשר הפירמה מייצרת, היא מייצרת כמות חיובית, ולכן Q חיובי. חיובי כפול שלילי בהכרח נותן מספר שקטן מ-0. ולכן כאשר P קטן מ-ATC, בהכרח מתקיים שפאי קטן מ-0. עכשיו גם זה הגיוני. אם P קטן יותר מ-ATC, זה אומר שהמחיר שהפירמה מקבלת על כל יחידה קטן יותר מהעלות הממוצעת של כל יחידה. אם הפירמה מקבלת על כל יחידה פחות כסף מאשר כמה שעולה לה בממוצע לייצר כל יחידה, זה אומר שבממוצע הפירמה מפסידה על כל יחידה, ולכן הרווח הנקי של הפירמה שלילי. כלומר, כאשר P קטן מ-ATC, הרווח הנקי של הפירמה בהכרח שלילי. יפה. ומקרה אחרון הוא כאשר P שווה ל-ATC. כאשר P שווה ל-ATC, הביטוי שבתוך הסוגריים שווה ל-0. כי יש לנו משהו פחות משהו באותו גודל. ואז הרווח של הפירמה שווה ל-Q כפול 0, שזה אומר שהרווח של הפירמה שווה ל-0. וגם זה הגיוני. אם P שווה ל-ATC, זה אומר שהפירמה מקבלת על כל יחידה סכום כסף ששווה לעלות הייצור הממוצעת של כל יחידה. ולכן במקרה כזה הפירמה לא מרוויחה ולא מפסידה על כל יחידה בממוצע. ולכן בסופו של דבר הרווח של הפירמה שווה ל-0. ולכן, כאשר P שווה ל-ATC, הרווח הנקי של הפירמה בהכרח שווה ל-0. יפה. עכשיו שימו לב למשפט הבא. אנחנו אומרים שכאשר הרווח של הפירמה חיובי, הפירמה תייצר בטווח הארוך. בשביל להבין את המשמעות של המשפט הזה, בואו נגדיר מה זה טווח קצר וטווח ארוך. טווח קצר הינו תקופת הזמן בה הפירמה לא יכולה לשנות את כמות גורמי הייצור הגבוהים שיש לה ואת ההוצאות הגבוהות שלה. טווח ארוך הינו תקופת הזמן בה הפירמה כן יכולה לשנות את כמות גורמי הייצור הגבוהים שיש לה ואת ההוצאות הגבוהות שלה. אז הטווח הקצר זה טווח הזמן שבו הפירמה לא יכולה לשנות את גורמי הייצור הגבוהים שלה, ולכן זה טווח הזמן שבו הפירמה לא יכולה לשנות את ההוצאות הגבוהות שלה. לעומת זאת, הטווח הארוך זה טווח הזמן שבו הפירמה כן יכולה לשנות את גורמי הייצור הגבוהים שלה, ולכן זה טווח הזמן שבו הפירמה כן יכולה לשנות את ההוצאות הגבוהות שלה. גורם ייצור קבוע זה כל גורם ייצור שלא ניתן לשנות את הכמות ממנו באופן מיידי, ולכן העלות שלו היא עלות גבוהה. אני יודע שזה נשמע קצת מעורפל, אז בואו ניתן דוגמה. בואו נגיד שיש פירמה מסוימת שמייצרת מכוניות, כאשר הפירמה הזאת שוכרת מפעל. בנוסף לכך בואו נגיד שדמי השכירות על המפעל הם 1,000,000 שקלים. מכיוון שדמי השכירות לא תלויים בכמות המיוצרת, מדובר בעלות גבוהה. כלומר FC שווה ל1,000,000 שקלים. יפה. בנוסף לכך בואו נגיד שחוזה השכירות הוא למשך 5 שנים. כאשר הפירמה לא יכולה לבטל את חוזה השכירות באמצע. רק לאחר 5 שנים
הפירמה יכולה להחליט האם היא ממשיכה לשכור את המפעל ואז לשלם שוב את דמי השכירות של ה1,000,000 או לא. אבל הפירמה לא יכולה להפסיק את חוזה השכירות באמצע. לדוגמה, היא לא יכולה להפסיק לשכור את המפעל לאחר 3 שנים. מכיוון שחוזה השכירות הוא למשך 5 שנים, כאשר הפירמה לא יכולה להפסיק את השכירות לפני כן, המפעל נחשב לגורם ייצור קבוע למשך 5 שנים, כי במשך 5 שנים הפירמה לא יכולה להפסיק את התשלום על המפעל. עכשיו, אנחנו הגדרנו את הטווח קצר כטווח הזמן שבו הפירמה לא יכולה לשנות את ההוצאות הקבועות שלה, ואת הטווח הארוך כטווח הזמן שבו הפירמה כן יכולה לשנות את ההוצאות הקבועות שלה. ולכן במקרה הזה, הטווח קצר הוא כל תקופת זמן עד 5 שנים, כי בטווח הזמן הזה הפירמה לא יכולה להפסיק לשכור את המפעל, ולכן בטווח הזמן הזה הפירמה לא יכולה להפסיק לשלם את העלות הגבוהה של ה1,000,000 ₪. עכשיו, פה הטווח הארוך יהיה כל תקופת זמן מעל 5 שנים, כי לאחר 5 שנים הפירמה יכולה להחליט שהיא מפסיקה לשכור את המפעל, ואז היא מפסיקה לשלם את העלות הגבוהה של ה1,000,000 ₪. בואו ניתן דוגמה נוספת. בואו נגיד שיש פירמה שמקבלת רישיון מהמדינה להפעלת תחנת כוח לייצור חשמל. הרישיון תקף למשך 2 כאשר עלות הרישיון היא 200,000 שקלים. מכיוון שעלות הרישיון לא תלויה בכמות החשמל שהפירמה מייצרת, מדובר בעלות גבוהה. עכשיו, רק לאחר 2 הפירמה יכולה להחליט שהיא מחדשת את הרישיון, ואז היא משלמת שוב את דמי הרישיון של ה200,000 שקלים, או לא. ולכן במקרה הזה הטווח הארוך הוא 2, כי רק לאחר 2 הפירמה יכולה להפסיק לשלם את העלות הגבוהה של ה200,000 שקלים. כלומר, הטווח הארוך זה לא איזו תקופת זמן מוגדרת כמו חודש או שנה, אלא זה טווח הזמן שבו הפירמה יכולה לשנות את ההוצאות הגבוהות שלה. במקרה של הפירמה הראשונה, הטווח הארוך זה 5 שנים, ובמקרה של הפירמה השנייה, הטווח הארוך הוא 2. ולכן, הטווח הארוך הוא טווח הזמן שבו הפירמה יכולה לשנות את ההוצאות הגבוהות שלה. יפה. אז הבנו מה ההבדל בין טווח קצר לטווח ארוך. עכשיו, מקודם אמרתי לכם שכאשר הרווח של הפירמה חיובי, הפירמה תייצר בטווח הארוך. כדי להבין מה זה אומר, בואו נסתכל שוב על מבנה העלויות של הפירמה. בואו נגיד שזאת עקומת MC, זאת עקומת ABC וזאת עקומת ATC. בנוסף לכך בואו נגיד שמחיר המוצר הוא פי 1. אנחנו יודעים שבשביל להגיע למקסימום רווח, פירמה תייצר עד הנקודה שבה P שווה ל-MC, ולכן כאשר המחיר הוא פי 1, הפירמה תייצר Q1 יחידות. עכשיו, שימו לב שכאשר הפירמה מייצרת Q1 יחידות, מתקיים שהמחיר גבוה יותר מהעלות הכוללת הממוצעת, כלומר ש-P גדול יותר מ-ATC. אתם רואים, זה המחיר, הנקודה הזאת, וכאשר הפירמה מייצרת Q1 יחידות, זה ATC, הנקודה הזאת. כלומר, מתקיים ש-P גדול יותר מ-ATC. בואו נרשום זאת. עכשיו, מקודם ראינו שכאשר המחיר גבוה יותר מהעלות הכוללת הממוצעת, הרווח של הפירמה בהכרח חיובי, ולכן במקרה הזה בהכרח מתקיים שפאי גדול מ-0. יפה. עכשיו אני שואל את השאלה הבאה. מה הפירמה הזאת תעשה בטווח הארוך? כלומר, מה הפירמה הזאת תעשה כאשר היא תצטרך לשלם שוב את ההוצאות הגבוהות שלה? האם הפירמה תשלם שוב את ההוצאות הגבוהות ותמשיך לייצר, או לחלופין היא תחליט שלא לשלם את ההוצאות הגבוהות ואז היא תפסיק את הפעילות שלה? אז התשובה לכך היא שמכיוון שהרווח של הפירמה חיובי, הפירמה תמשיך לייצר בטווח הארוך. כלומר, הפירמה תמשיך לשלם את ההוצאות הגבוהות שלה כאשר היא תצטרך לעשות זאת,
כי היא מרוויחה על הפעילות שלה. אין שום טעם להפסיק לייצר כאשר מרוויחים, נכון? ולכן כל עוד הרווח של הפירמה חיובי, ברגע שיגיע הטווח הארוך והפירמה תצטרך שוב לשלם את ההוצאות הגבוהות שלה, היא תעשה זאת בשמחה, כי היא מרוויחה על הפעילות שלה. כדי להמחיש זאת, בואו נחזור לדוגמה של מקודם, שבה הייתה פירמה שייצרה מכוניות. אני מזכיר לכם שהפירמה הזאת שכרה מפעל, כאשר חוזה השכירות היה למשך 5 שנים. לאחר 5 שנים, הפירמה צריכה להחליט האם היא ממשיכה לשכור את המפעל או לא. אז כל עוד P גדול יותר מ-ATC, כלומר כל עוד הרווח של הפירמה חיובי, הפירמה תמשיך לשכור את המפעל, כי היא מרוויחה ממנו. ולכן כל עוד הרווח של הפירמה חיובי, הפירמה תמשיך לייצר בטווח הארוך. עכשיו, אם הפירמה מייצרת בטווח הארוך, מן הסתם זה אומר שהיא גם מייצרת עכשיו, בטווח הקצר. ולכן כאשר P גדול יותר מ-ATC, הפירמה מייצרת הן בטווח הקצר והן בטווח הארוך. כלומר, כאשר P גדול מ-ATC, הפירמה תייצר הן בטווח הקצר והן בטווח הארוך. יפה. אז ראינו שכאשר המחיר שווה ל-P1, מתקיים ש-P גדול יותר מ-ATC, ולכן הרווח של הפירמה חיובי. כאשר הרווח של הפירמה חיובי, הפירמה תמשיך לייצר בטווח הארוך. עכשיו בואו נגיד שהמחיר לא שווה ל-P1, אלא ל-P כוכב. אני שואל כמה יחידות הפירמה תייצר במקרה הזה. אז אנחנו יודעים שבשביל להגיע למקסימום רווח, פירמה תייצר בנקודה שבה P שווה ל-MC. אז אם אנחנו נלך לעקומת MC, אנחנו נראה שהפירמה תייצר Q כוכב יחידות. יפה. עכשיו שימו לב שכאשר הפירמה מייצרת Q כוכב יחידות, מתקיים שהמחיר שווה לעלות הכוללת הממוצעת, כלומר ש-P שווה ל-ATC. אתם רואים זה המחיר, P, וכאשר הפירמה מייצרת Q כוכב יחידות, זה גם ATC. כלומר מתקיים ש-P כוכב שווה ל-ATC. עכשיו מקודם ראינו שכאשר P שווה ל-ATC, הרווח של הפירמה שווה ל-0, ולכן בהכרח מתקיים ש-Pi שווה ל-0. מכיוון שהרווח שווה ל-0 בנקודה הזאת, שהיא נקודת החיתוך בין עקומת MC לבין עקומת ATC, אנחנו קוראים לנקודה הזאת נקודת איזון. בואו נרשום זאת. הנקודה הזאת היא נקודת איזון. למה אנחנו קוראים לנקודה הזאת נקודת איזון? כי הרווח של הפירמה בנקודה הזאת מאוזן. כלומר, הרווח של הפירמה בנקודה הזאת שווה ל-0. עכשיו, כל עוד המחיר גבוה יותר מהמחיר בנקודת האיזון, כלומר, כל עוד המחיר גבוה יותר מ-P כוכב, מתקיים ש-P גדול יותר מ-ATC, ולכן הרווח של הפירמה חיובי. מכיוון שהרווח של הפירמה חיובי, הפירמה תמשיך לייצר בטווח הארוך. לדוגמה, ראינו שכאשר המחיר שווה ל-P1, מתקיים ש-P גדול יותר מ-ATC, ולכן הרווח של הפירמה חיובי, שזה אומר שהפירמה תמשיך לייצר בטווח הארוך. עכשיו, כאשר המחיר שווה למחיר בנקודת האיזון, כלומר כאשר המחיר שווה ל-P כוכב, מתקיים שהרווח של הפירמה שווה ל-0. כאשר הרווח של הפירמה שווה ל-0, הפירמה אדישה עם לייצר בטווח הארוך, כי היא לא מרוויחה, אבל היא גם לא מפסידה. אנחנו מניחים בכלכלה שכאשר אדישים מייצרים, ולכן במקרה כזה הפירמה תמשיך לייצר בטווח הארוך. כלומר, הפירמה תייצר בטווח הארוך כאשר המחיר גבוה או שווה למחיר בנקודת האיזון. השאלה היא מה קורה כאשר המחיר נמוך יותר מהמחיר בנקודת האיזון. אז בשביל לענות על השאלה הזאת, אנחנו צריכים להגדיר מונח חדש שנקרא רווח תפעולי. רווח תפעולי, או באנגלית Operating Profit, הינו רווח הפירמה הלוקח בחשבון את עלויות הייצור בלבד,
ללא שקלול העלויות הגבוהות. מבחינה אלגברית, הרווח התפעולי שווה לפדיון פחות העלויות המשתנות, כלומר, הרווח התפעולי שווה ל-TR פחות VC. הרווח התפעולי של הפירמה זה בעצם הרווח של הפירמה כאשר אנחנו לא לוקחים בחשבון את העלויות הגבוהות, אלא את העלויות המשתנות בלבד. מבחינה אלגברית, הרווח התפעולי של הפירמה שווה לפדיון שלה, TR, פחות העלות המשתנה שלה, VC. עכשיו שימו לב שהרווח התפעולי שונה מהרווח הנקי. הרווח הנקי, אותו אנחנו מסמנים באות פאי, שווה לפדיון TR, פחות העלות הכוללת, TC. שימו לב, הרווח הנקי לוקח בחשבון את כל העלויות, ולכן מה שמופיע פה זה TC, העלות הכוללת. ואילו הרווח התפעולי לוקח בחשבון את העלויות המשתנות בלבד, ולכן מה שמופיע פה זה VC, העלות המשתנה. עכשיו אנחנו יודעים ש-AVC, שזה העלות משתנה ממוצעת, שווה ל-VC חלקי Q. נבודד את VC ונקבל ש-VC שווה ל-AVC כפול Q. יפה. ניקח את VC ונציב אותו פה, ואז אנחנו נקבל שהרווח התפעולי שווה ל-TR, שזה P כפול Q, פחות VC, שזה AVC כפול Q. יפה. עכשיו אנחנו יכולים להוציא את Q כגורם משותף, ואז אנחנו נקבל שהרווח התפעולי שווה ל-Q כפול P פחות AVC. כלומר, הרווח התפעולי שווה ל-Q כפול P פחות AVC. שימו לב שזה מאוד דומה לרווח הנקי שקיבלנו מקודם, רק במקום ATC מופיע פה AVC. עכשיו בואו נתמקד בביטוי שבתוך הסוגריים, ב-P פחות AVC. בואו נגיד שמכל סיבה שהיא, P גדול מ-AVC. כאשר P גדול מ-AVC, הביטוי שבתוך הסוגריים חיובי, כי יש לנו משהו גדול פחות משהו קטן יותר. משהו גדול פחות משהו קטן יותר, בהכרח נותן מספר חיובי. עכשיו, כאשר הפירמה מייצרת, היא מייצרת כמות חיובית, ולכן גם Q חיובי. חיובי כפול חיובי, בהכרח נותן מספר שגדול מ-0. ולכן כאשר P גדול מ-AVC, אנחנו מקבלים שהרווח התפעולי חיובי. עכשיו זה הגיוני. למה? P זה המחיר שהפירמה מקבלת על כל יחידה. AVC זה העלות המשתנה הממוצעת, כלומר כמה עולה בממוצע לייצר כל יחידה, כאשר אנחנו לוקחים בחשבון את העלויות המשתנות בלבד. אם P גדול יותר מ-AVC, זה אומר שהפירמה מקבלת על כל יחידה יותר כסף, מאשר כמה שעולה לה בממוצע לייצר כל יחידה, כאשר אנחנו לוקחים בחשבון את העלויות המשתנות בלבד. ולכן זה הגיוני שהרווח התפעולי אשר לוקח בחשבון את העלויות המשתנות בלבד יהיה חיובי. על אותו עיקרון, אם P קטן מ-AVC, אנחנו מקבלים שהביטוי בתוך הסוגריים שלילי, כי יש לנו משהו קטן פחות משהו גדול יותר. ואז אנחנו מקבלים שהרווח התפעולי שלילי,
ומקרה אחרון הוא כאשר P שווה ל-A ו-C. כאשר P שווה ל-A ו-C, הביטוי שבתוך הסוגריים שווה ל-0, ואז אנחנו מקבלים שהרווח התפעולי שווה ל-0. ולכן, הרווח התפעולי של הפירמה חיובי רק כאשר P גדול מ-A ו-C. יפה, אז הבנו מה ההבדל בין רווח תפעולי לרווח נקי. ונוסף לכך הבנו שכאשר המחיר גבוה יותר מעלות המשתנה הממוצעת, הרווח התפעולי חיובי. עכשיו בואו נחזור לגרף שמקודם. אני מזכיר לכם מה ראינו בגרף הזה. כאשר המחיר הוא P כוכב, שזה המחיר בנקודת האיזון, מתקיים ש-P שווה ל-ATC, ולכן הרווח הנקי של הפירמה שווה ל-0. כאשר המחיר גבוה יותר מהמחיר בנקודת האיזון, מתקיים ש-P גדול יותר מ-ATC, ולכן הרווח הנקי של הפירמה חיובי. עכשיו בואו נגיד שמחיר המוצר הוא P2. כאשר P2 נמצא איפשהו פה. אני שואל כמה יחידות הפירמה תייצר במקרה הזה. אז אנחנו יודעים שבשביל להגיע למקסימום רווח, פירמה תייצר עד הנקודה שבה P שווה ל-MC. ולכן כאשר המחיר הוא P2, הפירמה תייצר Q2 יחידות. יפה. עכשיו שימו לב שכאשר הפירמה מייצרת Q2 יחידות, המחיר גבוה יותר מעלות המשתנה הממוצעת, אבל נמוך יותר מעלות הכוללת הממוצעת. כלומר, P גדול יותר מ-A ו-C, אבל קטן יותר מ-ATC. שימו לב, זה המחיר, P, וכאשר הפירמה מייצרת Q2 יחידות, אם אנחנו נלך לעקומת A ו-C, אנחנו נראה שזאת העלות המשתנה הממוצעת, ואם אנחנו נלך לעקומת ATC, אנחנו נראה שזאת העלות הכוללת הממוצעת. כלומר, P גדול יותר מ-A ו-C, אבל קטן יותר מ-ATC. בואו נרשום זאת. P2 גדול יותר מ-A ו-C, אבל קטן יותר מ-ATC. יפה. עכשיו, מקודם ראינו שכאשר המחיר גבוה יותר מעלות המשתנה הממוצעת, הרווח התפעולי של הפירמה חיובי, ולכן במקרה הזה מתקיים שהרווח התפעולי של הפירמה גדול מ-0. אבל מכיוון שהמחיר נמוך יותר מעלות הכוללת הממוצעת, הרווח הנקי של הפירמה שלילי. כלומר, בנוסף לכך מתקיים שפאי קטן מ-0. כלומר, כאשר המחיר הוא P2, הרווח התפעולי של הפירמה חיובי, אבל הרווח הנקי של הפירמה שלילי. אני מזכיר לכם שההבדל בין הרווח התפעולי לרווח הנקי זה ההוצאות הגבוהות. מה זה אומר? זה אומר שאם אנחנו לא לוקחים בחשבון את ההוצאות הגבוהות, הפירמה מרוויחה, ולכן הרווח התפעולי של הפירמה חיובי. אבל אם אנחנו כן לוקחים בחשבון את ההוצאות הגבוהות, הפירמה מפסידה, ולכן הרווח הנקי של הפירמה שלילי. במקרה כזה, מה הפירמה תעשה? במקרה כזה הפירמה תייצר בטווח קצר, כי יש לה רווח תפעולי חיובי, אבל ברגע שיגיע הטווח הארוך והפירמה תצטרך שוב לשלם את ההוצאות הגבוהות שלה, הפירמה תחליט שלא לשלם את ההוצאות הגבוהות ולהפסיק לייצר. כי אם אנחנו לוקחים את ההוצאות הגבוהות בחשבון, הפירמה מפסידה. כלומר, כל עוד הפירמה לא צריכה לשלם את ההוצאות הגבוהות שלה, היא תמשיך לייצר, כי הרווח התפעולי שלה חיובי. אבל ברגע שהפירמה תצטרך שוב לשלם את ההוצאות הגבוהות שלה, הפירמה תפסיק לייצר, כי ההוצאות הגבוהות גורמות לפירמה להפסיד.
כלומר, כל עוד אנחנו נמצאים בטווח הקצר, הפירמה תמשיך לייצר, אבל ברגע שיגיע הטווח הארוך והפירמה תצטרך להחליט האם לשלם שוב את ההוצאות הגבוהות שלה או לא, היא תגיד, רגע, אם עכשיו אני משלמת שוב את ההוצאות הגבוהות, אני עוברת להפסד. ולכן במקרה כזה הפירמה תייצר בטווח קצר, אבל לא תייצר בטווח הארוך. כדי להמחיש זאת, בואו נחזור לדוגמה של מקודם, שבה הייתה פירמה מסוימת שייצרה מכוניות. אני מזכיר לכם שהפירמה הזאת שכרה מפעל, כאשר חוזה השכירות היה למשך 5 שנים. לאחר 5 שנים, הפירמה צריכה להחליט האם היא ממשיכה לשכור את המפעל או לא. בואו נגיד שלפירמה הזאת יש רווח תפעולי חיובי, אבל רווח נקי שלילי. ההבדל בין הרווח התפעולי לרווח הנקי זה העלות הגבוהה. במקרה הזה העלות הגבוהה היא השכירות על המפעל. כלומר, דמי השכירות על המפעל גורמים לפירמה להפסיד. כי אם אנחנו לא נחשיב את דמי השכירות, הפירמה מרוויחה, יש לה רווח תפעולי חיובי, אבל אם אנחנו כן מחשיבים את דמי השכירות, הפירמה מפסידה. במקרה כזה, מה הפירמה תעשה? הפירמה תייצר בטווח קצר, אבל לאחר 5 שנים, שזה הטווח הארוך, וכאשר ייגמר חוזה השכירות, הפירמה תחליט שהיא מפסיקה לשכור את המפעל, כי השכירות על המפעל גורמת לפירמה להפסיד. ולכן במקרה הזה הפירמה תייצר בטווח קצר, אבל לא תייצר בטווח הארוך. אז מה קיבלנו? קיבלנו שכאשר המחיר גדול יותר מ-A ו-C, אבל קטן יותר מ-A ו-C, הרווח התפעולי חיובי, ולכן הפירמה תייצר בטווח קצר, אבל הרווח הנקי שלילי. ולכן, כאשר P גדול יותר מ-A ו-C, אבל קטן יותר מ-A ו-C, הפירמה תייצר בטווח קצר, אך לא תייצר בטווח הארוך. יפה. אז הבנו שכאשר המחיר גבוה יותר מעלות המשתנה הממוצעת, אבל נמוך יותר מעלות הכוללת הממוצעת, הרווח התפעולי של הפירמה חיובי, ולכן הפירמה תייצר בטווח הקצר, אבל הרווח הנקי שלה שלילי, ולכן הפירמה לא תייצר בטווח הארוך, כי העלויות הגבוהות גורמות לפירמה להפסיד. עכשיו אני שואל את השאלה הבאה, מתי הפירמה גם לא תייצר בטווח הקצר? כלומר, מתי הפירמה תפסיק באופן מיידי את הפעילות שלה? כדי לענות על השאלה הזאת, בואו נגיד שעכשיו מחיר המוצר הוא פי 2 כוכביות. אני שואל כמה יחידות הפירמה תייצר כאשר המחיר הוא פי 2 כוכביות. אנחנו יודעים שהפירמה תייצר עד הנקודה שבה פי שווה ל-MC, ולכן אם אנחנו נלך לעקומת MC, לחלק העולה של עקומת MC, כי פירמה לעולם לא תייצר בחלק היורד של עקומת MC, אנחנו נקבל שהפירמה תייצר בנקודה הזאת. כלומר, הפירמה תייצר Q 2 כוכביות. יפה. עכשיו שימו לב שכאשר הפירמה מייצרת Q 2 כוכביות, מתקיים שהמחיר שווה לעלות המשתנה הממוצעת. כלומר ש-P שווה ל-A ו-C. אתם רואים זה המחיר, P 2 כוכביות, וכאשר הפירמה מייצרת Q 2 כוכביות, אם אנחנו נלך לעקומת A ו-C, אנחנו נראה שזאת גם העלות המשתנה הממוצעת. כלומר P שווה ל-A ו-C. בואו נרשום זאת. P 2 כוכביות שווה ל-A ו-C. עכשיו, מקודם ראינו שכאשר המחיר שווה לעלות המשתנה הממוצעת, הרווח התפעולי של הפירמה שווה ל-0. כלומר, במקרה הזה מתקיים שהרווח התפעולי שווה ל-0. מה זה אומר שהרווח התפעולי שווה ל-0? זה אומר שאם אנחנו לא לוקחים בחשבון את ההוצאות הגבוהות, הפירמה לא מרוויחה, אבל גם לא מפסידה. ולכן במקרה כזה הפירמה אדישה אם לייצר בטווח קצר או לא. אנחנו מניחים בכלכלה שכאשר אדישים, מייצרים. ולכן במקרה כזה הפירמה תייצר בטווח קצר. כלומר, כאשר המחיר שווה לפי 2 כוכביות, הפירמה תייצר בטווח קצר. עכשיו, לנקודה הזאת, שהיא נקודת החיתוך בין עקומת MC לבין עקומת A ו-C, אנחנו קוראים נקודת סגירה. בואו נרשום זאת.
למה אנחנו קוראים לנקודה הזאת נקודת סגירה? כי אם המחיר יהיה נמוך יותר מהמחיר בנקודת הסגירה, הרווח התפעולי של הפירמה כבר יהיה שלילי, ואז הפירמה תפסיק את הפעילות שלה באופן מיידי. כלומר, אנחנו נסגור באופן מיידי את העסק. בואו נראה זאת. בואו נגיד שהמחיר הוא פי 3. אם המחיר הוא פי 3 ואנחנו נלך לעקומת MC, אנחנו נקבל ש-P שווה ל-MC בנקודה הזאת. כלומר, זה Q3 יחידות. שימו לב שכאשר הכמות היא Q3 יחידות, מתקיים שהמחיר נמוך יותר מעלות המשתנה הממוצעת. כלומר, ש-P קטן יותר מ-A ו-C. אתם רואים, זה המחיר, P3, וכאשר הכמות היא Q3, אם אנחנו נלך לעקומת A ו-C, אנחנו נקבל שזאת העלות המשתנה הממוצעת. כלומר, P קטן יותר מ-A ו-C. בואו נרשום את זה. P3 קטן יותר מ-A ו-C. עכשיו, מקודם ראינו שכאשר P קטן יותר מ-A ו-C, הרווח התפעולי של הפירמה שלילי. כלומר, במקרה הזה מתקיים שהרווח התפעולי קטן מ-0. מה זה אומר שהרווח התפעולי קטן מ-0? זה אומר שגם אם אנחנו לא לוקחים בחשבון את ההוצאות הגבוהות, הפירמה מפסידה. ולכן במקרה כזה הפירמה תפסיק באופן מיידי את הפעילות שלה. כלומר, אנחנו נסגור באופן מיידי את העסק. הרי המטרה של כל פירמה זה ליצור רווח. אם הפירמה לא מצליחה ליצור רווח, גם כאשר היא לא משלמת את ההוצאות הגבוהות שלה, אין שום הצדקה כלכלית לקיומה. ולכן כאשר הרווח התפעולי של הפירמה שלילי, הפירמה תסגור באופן מיידי את הפעילות שלה. ולכן לנקודה הזאת אנחנו קוראים נקודת סגירה. כי אם המחיר יהיה נמוך יותר מהמחיר בנקודת הסגירה, הרווח התפעולי של הפירמה כבר יהיה שלילי, ואז הפירמה תפסיק באופן מיידי את הפעילות שלה. כדי להמחיש זאת, בואו ניקח כדוגמה את הפירמה של מקודם שיצרה מכוניות. בואו נגיד שלפירמה הזאת יש רווח תפעולי שלילי. מה זה אומר שלפירמה הזאת יש רווח תפעולי שלילי? זה אומר שגם אם הפירמה הזאת לא משלמת את דמי השכירות על המפעל, היא מפסידה. כלומר, היא מפסידה על הייצור. במקרה כזה, מה הפירמה תעשה? תפסיק לייצר. כלומר, הפירמה תפסיק באופן מיידי את הפעילות שלה. ולכן במקרה כזה הפירמה תיסגר. כלומר, כאשר המחיר הוא נמוך יותר מהמחיר מנקודת הסגירה, הפירמה תיסגר באופן מיידי. אז מה קיבלנו? קיבלנו שאם המחיר גבוה יותר מהמחיר בנקודת הסגירה, מתקיים ש-P גדול יותר מ-A ו-C, ואז הרווח התפעולי של הפירמה חיובי. כאשר הרווח התפעולי של הפירמה חיובי, הפירמה תייצר בטווח קצר. אם המחיר שווה למחיר בנקודת הסגירה, כלומר אם המחיר הוא P 2 כוכביות, מתקיים שהרווח התפעולי של הפירמה שווה ל-0. כאשר הרווח התפעולי של הפירמה שווה ל-0, הפירמה אדישה אם לייצר בטווח קצר או לא. אנחנו מניחים בכלכלה שכאשר אדישים מייצרים, ולכן במקרה כזה הפירמה תייצר בטווח קצר. אבל אם המחיר יהיה נמוך יותר מהמחיר בנקודת הסגירה, הרווח התפעולי כבר יהיה שלילי, ואז הפירמה תפסיק לייצר באופן מיידי. כלומר, הפירמה אפילו לא תייצר בטווח קצר. ולכן, הפירמה תייצר בטווח קצר רק כאשר המחיר גבוה או שווה למחיר בנקודת הסגירה. מצוין. אז בשביל הסדר הטוב, בואו נעשה סיכום של הדברים. נקודת הסגירה היא נקודת החיתוך בין עקומת MC לבין עקומת A ו-C. כאשר המחיר שווה למחיר בנקודת הסגירה, כלומר כאשר המחיר שווה ל-P 2 כוכביות, הרווח התפעולי של הפירמה שווה ל-0. כאשר המחיר גבוה יותר מהמחיר בנקודת הסגירה, כלומר כאשר המחיר גבוה יותר מ-P 2 כוכביות, במקרה כזה הרווח התפעולי של הפירמה חיובי.
כאשר הרווח התפעולי של הפירמה חיובי, הפירמה מייצרת בטווח הקצר. עכשיו, נקודת האיזון היא נקודת החיתוך בין עקומת MC לבין עקומת ATC. כאשר המחיר שווה למחיר בנקודת האיזון, כלומר כאשר המחיר שווה לפי כוכב, הרווח הנקי של הפירמה שווה ל-0. כאשר המחיר גבוה יותר מהמחיר בנקודת האיזון, כלומר כאשר המחיר גבוה יותר מפי כוכב, במקרה כזה מתקיים שהרווח הנקי של הפירמה חיובי. כאשר הרווח הנקי של הפירמה חיובי, הפירמה מייצרת בטווח הארוך. עכשיו, אם הפירמה מייצרת בטווח הארוך, מן הסתם זה גם אומר שהיא מייצרת בטווח הקצר, וזה הגיוני. כי אם הרווח הנקי של הפירמה חיובי, זה אומר בהכרח שגם הרווח התפעולי, אשר לא כולל בתוכו את ההוצאות הגבוהות, חיובי. ולכן אם הפירמה מייצרת בטווח הארוך, זה גם אומר שהיא מייצרת בטווח הקצר. אז מה קיבלנו? קיבלנו שאם המחיר גבוה יותר מהמחיר בנקודת האיזון, הפירמה מייצרת הן בטווח הקצר והן בטווח הארוך. אם המחיר נמוך יותר מהמחיר בנקודת האיזון, אבל גבוה יותר מהמחיר בנקודת הסגירה, כלומר אם המחיר נמצא בתחום הזה, הפירמה מייצרת בטווח הקצר, אבל לא מייצרת בטווח הארוך. ואם המחיר נמוך יותר מהמחיר בנקודת הסגירה, הפירמה לא מייצרת בכלל. עכשיו, מקודם ראינו שעקומת ההיצע של הפירמה היא עקומת MC, עקומת העלות השולית. זה אומר שעקומת ההיצע של הפירמה בטווח הקצר היא עקומת MC שמעל נקודת הסגירה, כי הפירמה לא תייצר בטווח הקצר אם המחיר יהיה נמוך יותר מהמחיר בנקודת הסגירה. ולכן עקומת ההיצע של הפירמה בטווח הקצר היא החלק הכחול של עקומת MC. חלק הזה. יפה. על אותו עיקרון, עקומת ההיצע של הפירמה בטווח הארוך היא עקומת MC שמעל נקודת האיזון, כי הפירמה לא תייצר בטווח הארוך אם המחיר יהיה נמוך יותר מהמחיר בנקודת האיזון. ולכן עקומת ההיצע של הפירמה בטווח הארוך היא החלק האדום של עקומת MC. כלומר, עקומת ההיצע של הפירמה בטווח הקצר היא עקומת MC שמעל נקודת הסגירה. עקומת ההיצע של הפירמה בטווח הארוך היא עקומת MC שמעל נקודת האיזון. יפה. אני חושב שזה בדיוק הזמן לעשות שאלה ממבחן.